היום נשאל אתכם מה ביקש הרבי לכלול בכל מתנה שנותנים ליום הולדתו. הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. בהתוועדות שקדמה לי"א ניסן, יום הולדתו של הרבי בשנת תשל"ב, אמר הרבי שהוא יודע שהחסידים מתכוננים ליום הולדתו וחושבים על מתנות ראויות לרגל יום ההולדת. הרבי ביקש שהמתנות יהיו קשורות לתורה, נגלה וחסידות. הרבי המשיך ואמר שמתנה זה לא דבר שמבקשים, כי אם דבר שמישהו רוצה לתת לנו, ולכן לא ניתן להציב תנאים לגבי אופי המתנה. אבל כאשר אדם נותן מתנה למישהו ביום הולדתו, הוא ודאי רוצה לתת משהו שישמח את המקבל. לכן גילה הרבי לחסידים מהי המתנה שתשמח אותו יותר מכל. המתון היא בכלל כזה מצחק שטלנצקין תנוי, אבל המתון היא זה חפזון ומתגלם זין הנחס רוח, יבוס איזו מזין צדוקה בישון כך, עוד פולס טייבן בישון כך, ומאסים טייבן בישון כך, דעת בידן, נוחם ורוצה וטי ויושר ונועם וכולו. מטל 15 תארים, ועשר זאת כנמס ביאצי, אז על זין בידן, דריני פוני סופי, ניני פונים את התאר. וכאומו סיין ניגלה וסיין פנימית. הרבי אמר לחסידים שכל החלטה טובה שהחסידים ייקחו על עצמם לכבוד יום הולדתו תהיה מתנה טובה. אבל ביקש שבכל מתנה שנותנים יהיה כלול הוספה בלימוד התורה, נגלה וחסידות. השאלה שלנו היום היא מה ביקש הרבי לכלול בכל מתנה שנותנים ליום הולדתו? הזוכה בווידאו מספר 57 היא החיילת בצבאות השם חנה בלוי מקריית גת. מזל טוב, יום הולדת שמח לחייל בצבאות השם לוי יצחק ויצמן מבני ברק. שנת הצלחה בגשמיות ורוחניות, שתמשיך להיות חייל נאמן בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.